החושך הוא ידיד. כתבה ריקי זקן. החושך הוא ידיד שבא לבקר. החושך הוא ידיד, תמיד הוא הולך וחוזר. החושך בא, שר לו בלט ונעלם אט אט. החושך מביא עמו שקט, עם האור שעולה הדממה מתפוגגת. הוא מגיע, הוא מחשיך, וכאשר האור עולה לדרכו הוא ממשיך. כאשר חושך מגיע לבקר בחדר, הוא מבקש להסתתר עד שהאור חוזר. והוא קריר, הוא מסחרר, הוא מנסה להפחיד, אבל אני לא פוחד, כי החושך ידיד. מרגע של חושך אינני נבהל, האור יעלה והחושך יחדל. האור חוזר תמיד, והחושך הוא ידיד.